מהו בעבודה אני לדודי ודודי לי, מרומז בראשי תיבות אלול. לא שומעים. ברוך, תגביע עליהם קצת. כדי להבין זה, יש להבין עוד כמה דברים אשר נוהגים בהכנה דחודש אלול. א', עניין מלכויות זיכרונות שופרות, שזה ג' חלקים של תפילת מוסף בראש השנה. ב', מה פירוש מה שאמור רבותינו ז"ל, בטל רצונך מפני רצונו, כדי שיבטל רצונו מפני רצונך. כמו כן צריך להבין עניין ראשי תיבות של אלול שרמזו בזה אני לדודי ודודי לי. הלא ידוע שהבורא יתברך הוא בתכלית השלמות, ואין שייך שום חיסרון שהתחתון ימלא אותו, אז מה זה אני לדודי? הוא לא צריך ממני שום דבר. ג. מה שאמרו רבותינו ז"ל לגבי ראש השנה, רשעים לאלתר למיטה, לאלתר זה מיד, וצדיקים לאלתר לחיים. מה הפירוש בזה? ד. מה שנאמר בני גרשון לבני ושימי. מה פירוש הפסוק הזה? הנה, התורה זה לא פרוטוקול, אז מה אכפת לי מהבנים של גרשון? מה חשוב לי בכלל? היי, מה שנאמר בזוהר הקדוש, יוד, היוד של שם הוויה, היא נקודה שחורה דלית בלבנוניתה. היוד זה אות נקודה. מה זה אומר מבחינת נפש האדם? וו, מה שנאמר, מלכות העליון נעשית כתר לתחתון. זה מבחינת הספירות. 10 ספירות, הספירה הראשונה נקראת כתר, והאחרונה נקראת מלכות. אז הארי הקדוש אומר שהספירה האחרונה של העליון נהיית הספירה הראשונה של התחתון. מה זה אומר מבחינת נפש האדם? זין, מהו שהשמחה מידע על העבודה אם היא בשלמות? תודה. בכדי להבין את כל הנעל צריכים להבין את עניין מטרת הבריאה, מה שאמרו שמטעם שרצונו להיטיב לנברא. אז מה זה רצונו להיטיב לנברא? ההטבה הגדולה ביותר זה עניין גילוי אלוקותו יתברך לנברא. משמעות הדבר שכמו שאתם רואים אותי עכשיו, ככה נוכל לראות את הבורא בפשטות ובטבעיות, בדומם, בצומח, בחי ובמדבר. זה התענוג הגדול ביותר שיש בעולם, אבל אנחנו לא מרגישים את זה, ולא מרגישים את אור האלוקות במצוות. למה לא מרגישים? תשובה, מסיבת התיקון, שלא יהיה עניין שנהמה דקיסופה, נעשה צמצום. זאת אומרת, נעשה צמצום שהתודעה שלנו לא תרגיש את הבורא. מה זה נהמה דקיסופה? נהמה זה לחם, כיסופה זה בושה. בושה בזמן קבלת לחם חסד. למה יש בושה? היות שבבורא אין רצון לקבל בכלל, אלא רק רצון לתת.
ובנברא הפוך, יש רק רצון לקבל בלי רצון לתת. ויש כלל שבזמן שהענף נמצא במצב שהוא לא דומה לשורשו, אז הוא מרגיש הרגשה של אי נעימות, הרגשת בושה. זאת אומרת שבזמן שאנחנו מרגישים את עצמנו שאנחנו מקבלים, אנחנו מרגישים בזה בושה. לכן נעשה צמצום. זאת הסיבה שאנחנו לא מרגישים את הבורא בכלל, פה ושם הרגשות קלושות, אבל זה לא מגיע למה שזה צריך להיות. זה צריך להיות חיים טבעיים במחיצת הבורא, כמו שאנחנו רואים אחד את השני בפשטות בלי מאמץ, אז אנחנו צריכים גם לראות את הבורא בפשטות, לחוות אותו, להרגיש אותו, וזה איננו. אז זה בגלל שנעשה צמצום. בעולמות העליונים נעשה צמצום, וזה משתלשל עד לעולם הזה הגשמי, לכן אנחנו כמעט לא מרגישים כלום. אז זאת אומרת, הוא רוצה להיטיב לנבראיו, אבל ההטבה הזאת נעלמת. כל זמן שאנחנו חיים בטבע של רצון לקבל, של אהבה עצמית, של אגואיסטיות, אנחנו לא יכולים להרגיש כלום. נקודה. מהצמצום נמשך מסך, שעל ידי זה מהפכים את כלי הקבלה להשפעה. מה זה מסך? מסך זה מושג שכתוב הרבה בספרי חסידות למשל, מסכים. על פי תורת הקבלה זה חלק מהעבודה העצמית שלנו. מסך זה כמו וילון. פורסים וילון בכדי שאור השמש לא ייכנס ו... יעבר אותנו. אז פורסים וילון. הוילון מבדיל בין אור השמש לבינינו. מסך מבחינת נפש האדם זה כוח התנגדות לקבלת התענוג. זה נקרא מסך. אם אנחנו מסוגלים לתקן את עצמנו במסך, אז אנחנו הופכים את כלי הקבלה להשפעה. זאת אומרת, הוא אומר משל על זה, משל לאדם שבא להתארח אצל חברו, ראובן בא לשמעון, שמעון מזמין אותו לארוחה, וראובן אומר אני לא רעב, לא תודה, והוא דוחה אותו. זה נקרא מסך. הוא מציע לו את הארוחה, הוא דוחה אותו. אז הוא כאילו דוחה את ההצעה של התענוג. למה הוא דוחה אותו? כי הוא מתבייש. מה, הוא יחשוב שהוא בא רק לאכול אצלו? הוא באמת כן רעב. שמעון מציע וראובן דוחה. שמעון מציע וראובן דוחה. עד שהעסק מתהפך. מה מתהפך? פתאום ראובן מתחיל לקלוט שהוא, אם הוא יאכל, הוא יעשה טובה לשמעון. למה? כי שמעון מציע והוא דוחה. אז בזה שהוא דוחה, הוא מגלה שהוא בעצם לא צריך את האוכל. אבל הוא מבקש, והוא דוחה, והוא מבקש, והוא דוחה. זה הופך את ההרגשה הפסיכולוגית כאן, כי בעצם ראובן מרגיש עכשיו אם הוא יאכל, הוא יעשה לו טובה. לעשות טובה לשני, זה בסדר. אדם לא מתבייש כשהוא עושה טובות. אדם מתבייש כשהוא מקבל טובות.
אז זה נקרא שעל ידי עבודת המסך אנחנו הופכים את הקבלה להשפעה. לכן ניתנו לנו בגדול התורה והמצוות. תורה והמצוות זה מסכים. זאת אומרת, כל התורה והמצוות הם הוראות בשבילנו. אני כרגע לא נכנס לדבר על מהות ההוראות, אבל רק על העיקרון. תורה והמצוות הם מסכים. כלומר, אני רעב מאוד, ואני מסתובב פה, ומחפש לאכול, ואני מוצא מקום שאני יכול לקנות אוכל, אבל זה לא קשר. אז אני מוכרח להפעיל כוח התנגדות על הרצון לקבל שלי שרוצה לאכול, ולא לספק אותו. אז זה למעשה כל המצוות. לאדם יש כל מיני גירויים ובקשות וחסרונות, והוא צריך ללכת נגד הרצון שלו. בכל פעם שהוא הולך נגד הרצון שלו, זה מכונה מסך. הוא מפעיל כוח מסך על הרצון שלו. אז זה יכול להיות בכל עניין. יש מצוות עשה, יש מצוות לא תעשה. את המצוות עשה, אני לא רוצה לעשות. למשל, צריך לאכול 3 סעודות בשבת, לא בא לי, לא רוצה לאכול. אז זה מצוות עשה. אז אני צריך להפעיל כוח מסך כנגד הרצון לקבל שלי, שעכשיו הוא הרצון לקבל הנאה ותענוג שלי, הוא מחליט שיהיה לו יותר הנאה ותענוג אם הוא לא יאכל, אם הוא יהיה בדיאטה בשבת. אני כן חייב לאכול. אז התורה היא מסכת של הוראות, חלק מהם הוראות עשה, וחלק הוראות לא תעשה. הרבה פעמים זה בא לידי התנגדות, ואני צריך להפעיל את כוח המסך, ולא לקיים מה שאני רוצה, אלא לקיים את מה שהבורא רוצה. למה ומה זה נדון פעם אחרת. אבל רק אני מדבר על העיקרון. היצרן צירף פה חוברת עם הוראות, ואני צריך לקיים את ההוראות של היצרן. זה שאני עושה מסכים על הרצון שלי, זה אומר בעצם שאני שולט על הרצון. ולכן, אם אני שולט על הרצון לקבל שלי, אז אחר כך אני יכול כבר לפעול מתוך מעמד של משפיע ונותן, ולא מתוך מעמד שאני מקבל. אז המשל הזה עם האורח ובעל הבית. הבעל הבית זה הבורא. הבורא מזרים לי פה תענוגים כל הזמן. אני צריך להגיד לא תודה ולדחות אותם לפי העקרונות השונים של התורה והמצוות והמוסר. ואז בעצם העניינים מתהפכים, ואני מרגיש שאם אני כן יקבל, זה אני אעשה טובה לבעל הבית, ואז אני יכול לקבל בלי שום בושה, כי הקבלה שלי היא בעצם נתינה ולא קבלה. אז מתחיל להתגלות האור העליון בתוך התודעה של האדם. החסימה הזאת, הצמצום הזה, שהוא בעצם משאיר את החיים שלנו בוואקום עצום, כי יש בנו נשמה אלוקית שהיא מתגעגעת לקשר עם הבורא. והיות שאור הבורא הוא לא מגולה, אז לכן אנחנו מחפשים אלטרנטיבות שנקראות קנאה ותאווה וכבוד. אבל זה לעולם לא יספק את הנשמה שלנו. ולכן אנחנו נמצאים בוואקום דרמטי.
הדרך היחידה לבטל את הצמצום הזה, זאת הדרך. לעבור מרצון לקבל לרצון להשפיע. אז הצמצום מתבטל. לעבור מאהבה עצמית לאהבת הזולת. לעבור מרצון להבין כל דבר לאמונה. אז הצמצום מתבטל ואנחנו מתחילים להרגיש את המציאות האלוקית ואנחנו מתחילים לבוא למשמעות האמיתית של החיים. זה מה שהוא אומר פה, כשמכינים, אני בשורה האחרונה, כשמכינים את הכלים, מה זה כלים? הרצונות שלנו נקראים כלים ועל מנת להשפיע, אז תכף מקבלים את האור הגנוז והצפון לנבריו. תכף, לא צריך להגיש תפסים. כי השם יתברך ממלא אותנו. השם יתברך זה מציאות החיים והאנרגיה שלנו, של הדומם, הצומח והחי. אנחנו פשוט לא מרגישים כלום, זה הכל. אנחנו חסומים. אבל אם אנחנו עוברים מקבלה להשפעה, תכף מקבלים את האור הגנוז והצפון לנבריו, היינו שמקבלים את הטוב והעונג שהיה במחשבת הבריאה לענות לנבריו. זה מתחיל להאיר. ואנחנו מתחילים לראות את האור האלוקי שיש בכל אדם ובכל עץ, ובטח מתחילים להרגיש את האור האלוקי שיש בשבת ובראש השנה, בשופר, בתפילין, מתחילים להרגיש את החיים. לפני זה הכל מצומצם. וזה יש לפרש מה שנאמר, בטל רצונך מפני רצונו. היינו, לבטל את הרצון לקבל שבך מפני הרצון להשפיע שהוא רצונו של השם. זאת אומרת שאדם יבטל אהבה עצמית מפני אהבת השם, שזה נקרא שיבטל את עצמו להשם, וזו נקראת בחינת דבקות. מה זה דבקות? להתחבר עם הבורא. איך מתחברים? השתוות. ההשתוות יוצרת חיבור. אז אם אני רוצה להשפיע כמו הבורא, אני מתחבר איתו. אם אני אוהב את הבנים והבנות של הבורא כמו הבורא, אז אני מתחבר איתו. ואחר כך השם יכול להאיר בתוך הרצון לקבל שלך, מפני שהוא כבר מתוקן בבחינת מקבל בעל מנת להשפיע. זהו שנאמר כדי שיבטל את רצונו מפני רצונך, פירוש שהשם יבטל את רצונו, סוד הצמצום שהיה מטעם שינוי צורה, מחמת שעכשיו כבר יש השתוות הצורה, כלומר אני השוויתי את הצורה שלי לצורה של הבורא, אז האור העליון כבר יכול להאיר בגדול. לכן יש עכשיו התפשטות האור לרצון של התחתון שקיבל תיקון בעל מנת להשפיע, כי זוהי מטרת הבריאה להיטיב לנבראיו, ועכשיו יכול זה לצאת לפועל. זאת אומרת, כל זמן שאנחנו לא מממשים את הדבר הזה, אז החיים שלנו נעדרי משמעות, ובעצם כל היהדות היא מסכנה לגמרי. מסכנות. זה נקרא שכינתה באפרה. השכינה נמצאת באפר. מדוע? אין שום טעם בשום דבר. רק בגשמיות. וזה יש לפרש. מה שנאמר, אני לדודי. כלומר, בזה שאני מבטל את הרצון לקבל שלי להשם בבחינת כולו להשפיע, אז הוא זוכה לדודי לי. זאת אומרת, דודי שהוא הקדוש ברוך הוא לי. שהוא משפיע לי את הטוב והעונג שישנו במחשבת הבריאה.
כלומר, מה שהיה מקודם מבחינת אסתר וצמצום, נעשה עכשיו מבחינת גילוי פנים. מה זה גילוי פנים? שנתגלתה אתה מטרת הבריאה להיטיב לנברא. כן. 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 לא. בכיתה א' צריכים לדחות את התענוגים הגשמיים ולרצות את התענוגים הרוחניים. אנחנו צריכים לפתח את הרצון לקבל שלנו לכיוון של תקשור עם הבורא. זאת אומרת, להמיר את הרצונות שלנו, במקום שיהיו מרוכזים בגשמיות, שהגעגועים והצימאון והכיסופים, זה יהיה להרגיש את המשמעות האמיתית של החיים, את הבורא, את הרוחניות, את הנשמה האלוקית שיש בכל איש ואישה. אנחנו צריכים לפתח את הרצון לקבל. כיתה ב', אז אנחנו צריכים להתחיל לדחות, לעשות מסכים גם על התענוגים הרוחניים, בכדי שגם אותם נקבל באמנת להשפיע, ולא באמנת לקבל. אבל בשלב ראשון אין מה לדבר על זה. הפוך, צריך לפתח את הרצון לקבל מה שיותר. אני רוצה לקבל את הבורא. אני רוצה לקבל את המשמעות האמיתית של החיים. כפי שאומרים בתפילות של ראש השנה, גלה כבוד מלכותך עלינו מהרה. רוצים שהבורא יגלה את כבוד מלכותו. שזה לא יהיה איזה אגדה כזאת. שזה יהיה מגולה אצלנו. והופע וינשא עלינו לעיני כל חי. וידע כל פעול כי אתה פעלתו. אנחנו רוצים לדעת את זה. רוצים להרגיש את זה. רוצים במלוא התוקף שהבורא יבטל כבר את הצמצום והגלות הזאת, ושסוף סוף נבוא לחיים נורמליים. החיים שלנו היום הם לא נורמליים. זאת אומרת, זה שיצור אנושי מתעסק עם תענוגים גשמיים כמו קוף, זה לא נורמלי. אז צריכים לבקש את זה ולטבוע את זה, ולצוק את זה ולדפוק על השולחן. בראש השנה. וביום כיפור. הרב אמר אתמול בשיעור נראה לי של הזוהר, שבעל הסולם אומר שהרבה מקובלים שכבר הגיעו לקדושה, כן, נתנו להם כוחות כאלה. זה תקשורים. כן, אבל זה יש כל מיני תקשורים. זאת אומרת, אם אדם, מה זה הרגשה של קדושה שהיא נכונה? כי לא איך אדם לא מתבלבל, כי אני שומעת על המון אנשים שדווקא מתחיל ללמוד קבלה ופתאום מתחילים להרגיש דברים, לראות דברים. בסדר, אז אני, אז אני אסביר לך. להרגיש את המציאות האלוקית ולהרגיש תקשורת עם הבורא זה חיובי ביותר. לדבר איתו ולהבין אותו ולהרגיש שהוא מדבר איתך זה בסדר גמור. אבל להתחיל להתעסק עם מה שנקרא רמזים, כל מיני רמזים. זאת אומרת, נפלה לי הוופלה, אז הוא כנראה רוצה להגיד לי ככה.
ונכבה פתאום האור, או נכבה האור, או זה שטן, אני יודע מה. כל מיני קשקושים כאלה, או למשל סוג של, שבן אדם מתחיל לקבל כל מיני תשובות, שאלות, באים אנשים שואלים, והוא מקבל תשובות וזה. קודם כל, אם הדברים האלה באים לא מתוך קיום תורה ומצוות, אז בוודאי שצריך להתרחק מזה. ויש היום המון מתקשרים ומתקשרות, בלי קשר לתורה ומצוות בכלל. אני לא יודע, הם לא יודעים להגדיר שום דבר, והם בעצמם אומרים שמתקשרים עם ישויות, אני לא יודע מה זה ישויות, רוחות, שדים, נשמות. עכשיו, הדברים האלה, למשל, יש כל מיני כתות שעושים את זה יום יום, את הדברים האלה. למה היהדות אוסרת את זה? מה הבעיה עם זה? העניין הוא שהיהדות רוצה שהאדם יעבוד בדרך של השפעה ואמונה. כל הכיוונים האלה זה כיוונים שאין בהם אמונה. זאת אומרת, למשל, אלה ששותים את האיוואסקה, ועל ידי זה הם רואים כל מיני מראות ומתקשרים עם נשמות והכל. אז זה נכון שיש נשמות, וזה ודאי שאפשר לתקשר עם נשמות, אבל היהדות שוללת את זה. למה? בגלל שתמים תהיה עם השם אלוקיך. היהדות רוצה שנעבוד מתוך אמונה. למה? מה אכפת לקדוש ברוך הוא אם נשתה היוואסקה ונתקשר עם נשמות? מה אכפת לו? והנשמות הן לא מוגבלות בזמן ומקום, והנשמות מגלות לנו כל מיני דברים, מבארות לנו דברים שהיו, אומרות לנו עתיד, עתידות, זה דברים שהם קיימים. הזוהר מזכיר את זה בפשטות, זה כבר היה קיים לפני אלפי שנים, כל סוגי התקשורים הללו. והזוהר בא ואומר, זה לא הדרך שלנו, זה לא הכיוון שלנו, זה כיווני טומאה הכל. למה? מה הבעיה? אז תמים תהיה עם השם אלוקיך. למה צריך להיות תמים? מה הנקודה פה? אז הנקודה פה, מה שאנחנו מדברים, אני לדודי. אני לדודי זה אומר, זכרתי לחסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרוע. זאת אהבה. ששני בני הזוג מוכנים ללכת אחד אחרי השני במדבר, זה אהבה. אז מדבר משמעותו שלא רואים שום דבר, ובכל זאת קשורים אחד לשני. כשאוהבים אז מאמינים. כשמאמינים אז אוהבים. אבל אם לא מאמינים, אז לא אוהבים. אז לכן היהדות רוצה להרגיל את האדם למתווה של אהבה, ואהבת לרעך כמוך. איזו מין אהבה זאת אם בעלך ידרוש ממך שקיפות גמורה? לא סומך עלייך. הוא רוצה לדעת בדיוק לאן את הולכת ומה את עושה, וכל דבר שאת קונה, תביא חשבונית, הוא רוצה לבדוק את כל החשבוניות. שקיפות מוחלטת. זאת אהבה? הוא לא סומך עלייך, לא מאמין לך. זאת אהבה? לכן היהדות אומרת, תמים תהיה עם השם אלוקיך. ללכת בתמימות, ולא לנסות, לא לנסות בכל מיני דרכים,
לתקשר עם מה שמכוסה, אלא להאמין. מבינים את הנקודה הזאת? זאת הנקודה. אפשר לעשות את זה. להעלות באוב, כוסות, זה, הכל יש. כל האפשרויות של התקשורים היום מונחות על השולחן, אפשר כל מיני קלפים, הכל, סמים, יש סמים פסיכודליים, זה שמשנים את התודעה, מעלים אותך, מכניסים אותך. הכל יש היום. אבל היהדות שוללת את זה. רק מה תמים תהיה עם השם אלוקיך? עוד לא. אתם מבינים את זה? זה גם נקרא צניעות הדבר הזה. צניעות. ההפך מפריצות. זאת אומרת, צניעות משמעותה לא לחשוף לעיני כל את מה שצריך להיות מגולה. את מה שצריך להיות מכוסה, סליחה. לא לחשוף לעיני כל את מה שצריך להיות מכוסה. מה שצריך להיות מכוסה, צריך להישאר מכוסה. והרצון לקבל לא אוהב את הכיסויים. בשום מקרה, הרצון לקבל לא אוהב את הכיסויים. הרצון לקבל אוהב להרגיש את הכל עד הסוף, פתוח, ולהבין את הכל עד הסוף, פתוח. זה מה שהרצון לקבל שלנו רוצה, והיהדות רוצה לחסום אותו בעניין הזה. כמו בדיוק בקשר בין איש לאישה, הרצון לקבל רוצה שהכל הכל הכל יהיה מגולה, פרוץ, כי מזה הוא חושב שהוא יקבל הנאה, והיהדות אומרת לא, צריך לחסות, צריך להצניע. אותו דבר גם בעניינים של האמונה, עניינים נפשיים, עניינים פסיכולוגיים, מה שצריך להיות מכוסה, צריך להישאר מכוסה. אחרת זאת אהבה עצמית. כן. נכון? בהחלט. איך אנחנו מחנכים את עצמנו באני לדודי. זאת אומרת, ביטול האני לדודי. כן. אני יכולה לקום בבוקר ולהיות באמת מחוברת למקום הזה, לפנימיות הזאת, ולהחליט החלטות. אני מדברת אפילו על תאוות קטנות, כאילו דברים קטנים. נכון שיש דברים מסוימים שאני מוותרת עליהם במשך היום, מוותרת על האני שלי, אבל עדיין בסוף יום שאני עושה את חשבון נפש, אני נתונה רוב הזמן להשפעות חיצוניות. כן. לא להשפעות. אז התשובה היא, בך חבקוק ועמידם על אחת, וצדיק באמונתו יחיה. זאת אומרת שעוצמת החיים היא נמדדת בגודל האמונה של האדם. אז ככל שהאדם מצייר לעצמו את גדלות הבורא, דע לפני מי אתה עומד. אז ככל שאנחנו יותר ויותר יודעים לפני מי אנחנו עומדים, אז יותר קל לנו לבטל תעני, ואנחנו עושים את זה בתענוג, לא בצער. אם אני יודע ברור שאני משרת את הבורא, ואני מתקרב על ידי זה למלך, אז אני עושה את זה בחפץ לב. זאת אומרת, יש הרבה דברים
של ביטול האני שהם לא בהכרח איסורים. למשל, אדם שיש לו בעיות של בריאות והרופא אומר לו, שמע, אתה צריך להתחיל לאכול פחות. אתה צריך לעשות מסכים על האכילה. אז יש לו תאוות אכילה, אבל הוא מבין שאם הוא לא יעשה את המסכים על האכילה, אז הבעיות ילכו ויתגברו ויהיה גרוע. אז מצד אחד יש לו איזה צער לא לאכול, מצד שני הוא מבין שזה הדבר הנכון. אני מבין, כן, כן, אני מבין. עכשיו, אנחנו מצווים במצוות האמונה. האמונה נקראת לחם, מלשון מלחמה. כלומר, מלחמת החיים זה להילחם, לחיות לפי האמת ולא לפי מה שאנחנו רואים. מה שאנחנו רואים זה לא האמת. כי הרגע למדנו שיש צמצום על המציאות האלוקית. אם יש צמצום, זה אומר שאנחנו לא חווים את האמת בכלל. האמת נסתרת מאיתנו. לכן יש לנו ציווי שבקיצור נקרא שיוויתי השם לנגדי תמיד. זאת אומרת, אנחנו צריכים לתרגל יומם ולילה את האמת שאין עוד מלבדו, והוא הוא עצם החיים ועוצמת החיים. ודע לפני מי אתה עומד, אתה עומד מולו כל הזמן, הוא בתוכך. כשאדם מתחיל להפנים את האמת הזאת, שהכוח שמנהל את כל היקום מלובש בו ומלובש בכל המציאות, אז מתחיל להיות תענוג בהתקרבות אליו, באני לדודי, כלומר בביטול האני. זה ברור, וזה צריך להתחיל פשוט בלימוד ההלכות. צריך להתחיל לקיים את ההלכות, וזה שלב ראשון, כן טוב לי, לא טוב לי, לקיים מתוך השיוויתי השם לנגדי תמיד. ואחר כך אנחנו גם יכולים לברר לעצמנו מה הפעולה הרוחנית שיש בכל מצווה גשמית. חובה עלינו לברר, וחובה עלינו לנסות להבין איך כל מצווה ומצווה אמורה לפעול על הנפש שלה. אז כך מתחילים עם האני לדודי. זה ברור. אין לנו אפשרות לבטל את האני לדודי, אלא רק בזמן שיתגלה אצלנו בהדרגה כבוד מלכותו. אנחנו מצידנו צריכים לעשות עבודה בדרך של דמיון מודרך, לצייר לעצמנו על פי הנשמה שלנו, נשמת אדם תלמדנו, על פי התנ"ך, על פי גדולי ישראל שחוו את הבורא, אנחנו יכולים בהחלט לשאול מהם את העדויות שלהם, את המסמכים שהם השאירו לגבי החוויות שלהם עם הבורא, לשאול אותם, להכניס אותם לתוך המערכת של דמיון מודרך שלנו, וכך אנחנו יכולים להתחיל לשדרג את מציאות החיים שלנו. איך אפשר? אני מקווה שאני יכול להעביר לכם את זה. פשוט צריך מסודר להתמקד במצווה פלונית,
ואז להתחיל להביא את כל דברי הזוהר עליה, אפשר להתחיל לאט לאט להבין מה המשמעות של כל מצווה ומצווה. זה ברור? דבר אחד אני יכול להגיד לכם, בכללות, לא בפרטות. הזוהר אומר כלל אחד יסודי לגבי כל המצוות, בעובדה דילטטה, יתער עובדה דילאלה. על ידי מעשה שלמטה, מתעורר מעשה שלמעלה. מה זה אומר? זה אומר ככה. יש לנו מערכת של עולמות. העולם העליון ביותר נקרא אין סוף ברוך הוא. מתחתיו יש עולם שנקרא אדם קדמון, מתחתיו עולם האצילות, מתחתיו עולם הבריאה, מתחתיו עולם היצירה, מתחתיו עולם העשייה ומתחתיו עולם הזה. עכשיו, אומר הארי הקדוש, כל העולמות עשויים כאין חותם ונחתם. אז זה דבר ממש מדהים. זאת אומרת, כל מה שיש לנו כאן בעולם הזה, הוא נחתם מהעולם שמעליו, עולם העשייה. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו עכשיו יושבים פה, אז אנחנו גם יושבים בעולם העליון. ואם זה לא היה קיים בעולם העליון, אז זה לא היה קיים גם פה. יש הוריקן באמריקה, זה בגלל שיש הוריקן בעולם העליון. והעולם העליון מקבל מהעולם שמעליו. זה קיים בכל העולמות, מלמעלה עד למטה. יש לי פה גבות, למה יש לי פה גבות פתאום? בגלל שיש גבות באדם שבעולם העליון. עד הרזולוציות הכי הכי זעירות. גם הגבות. הכל הכל קיים בעולם העליון. עכשיו כאן הכל מקבל אפקטים גשמיים, כי כאן זה עולם הגשמיות. עם חומר, עם זמן ומקום. בעולם העשייה, בעולם היצירה והבריאה, אין שם חומר, ולא מקום ולא זמן. אז הגבות שם, הן גבות רוחניות, משמעות רוחנית שצריך ללמוד אותה. מה בכלל אומר פרצוף ברוחניות? למה יש שתי עיניים? הכל שתיים כמעט. כמעט כל האיברים זוגיים. וזה בגלל שזה קיים באדם העליון, בכל העולמות, מלמעלה, מהאינסוף. זה דבר ממש מדהים, כל המערכת הזאת. עכשיו, המערכת הזאת היא מערכת דואלית, שזה נקרא רצו ושוב, כלומר, האור העליון מתפשט דרך כל האלמנטים, מלמעלה הוא עובר דרך כל המדרגות עד אלינו, אחר כך על ידי עבודתנו אנחנו מחזירים כאילו פידבק, האור חוזר מאיתנו דרך כל המדרגות עד למעלה. מה העניין בזה? בגדול זה מה שדיברנו היום. זאת אומרת, הבורא יתברך יצר את כל המערכת המדהימה הזאת, שדרך אגב היא הרבה הרבה יותר מסועפת ממה שדיברתי הרגע, הרבה יותר. הרי אם אנחנו לוקחים אדם, האדם הוא מסועף לחלוטין. המון המון מערכות בתוך אדם אחד. מערכת המוח לבד, זה... כן, תא, נכון. אז הכל בא מהעולמות העליונים. התא הזה הגשמי, בא מהתא הרוחני. אז בגדול, זה עניין שהבורא יצר את כל המערכת הזאת להיטיב לנבריו, הוא גרם למערכת ההשתלשלות מהאלוקות עצמה, מעצמו, הלוך וירוד עד שאנחנו מגיעים למציאות גשמית, חומרית, מרוחקת,
ואז האדם צריך להתחיל לעשות את עבודתו, שאנחנו קראנו לזה כרגע בכללות עבודת המסכים. את רוצה קפה? רק רגע. אז עכשיו אני רק מסביר הסבר מאוד כללי. שבזמן, זה מילים של הזוהר, בזמן שאנחנו לוקחים פה למטה את השופר והתוקע מצמיד את השופר לפה, והוא מוציא קולות מסוימים, לא איזה קולות שהוא רוצה, אלא יש קולות מוגדרים לחלוטין, שנקראים תקיעה, שברים, תרועה, שהם למעשה, כל זה מוכתב מעולמות העליונים. זה לא נולד פה כל הדבר הזה. זה נולד בכל המערכת הזאת, מלמעלה, מאין סוף. השופר הזה נמצא בכל העולמות, וגם הפה של התוקע נמצא שם, אבל הכל רוחני, וגם כל הקולות האלו, תקיעה, שברים, זה הכל סימונים של מדרגות רוחניות, של תקשורים עם הבורא, התגלויות של הבורא, עבודות של הכלים בעולמות הרוחניים. אז אנחנו צריכים להבין שיש כאן מערכת דואלית ברצו ושוב, זאת אומרת, קודם כל אין לנו בכלל בחירה, למה שניקח שופר? בוא ניקח סקסופון. אין בחירה בדבר הזה. זאת אומרת, בגלל שבעולמות זה קיים שופר, למה קיים דווקא שופר ולא סקסופון? זה צריך ללמוד, להבין. מה בדיוק השופר הזה? אבל זה קיים, אז זה מוכתב לנו, מאילה לטאטה. אנחנו לוקחים ארבע מינים בסוכות, בגלל שבעולמות יש את ארבעת המינים הללו, אנחנו צריכים לקחת את זה דווקא, ולא פפאיה או איזה אבוקדו או משהו אחר. כי זאת המערכת, והמערכת הזאת היא לטובתנו, מצד כל התיקונים שאנחנו צריכים לעבור. עכשיו, בזמן שאנחנו לוקחים את השופר הגשמי, או לוקחים את ארבעת המינים הגשמיים, אז בא הזוהר ואומר, בעובדה דילטטה, איתר עובדה דילאלה. זאת אומרת, אם אני לוקח את הענף הגשמי של השופר, ועושה איתו את הפעולות שאני צריך לעשות, זה מעורר את השופר העליון בעולם העשייה. וזה מעורר את השופר היותר עליון בעולם היצירה. ככה שכל העולמות כולם בעצם מסונכרנים עם הפעולה שלי, והתיקון שאני פועל כאן הוא בעצם נפעל בכל העולמות, כאשר המגמה היא אחת בלבד, להנמיך את האש של הרצון לקבל, ולפתח את הרצון להשפיע ואת אהבת הזולת, בכדי שאור האלוקות יוכל להתגלות. עכשיו, כל חג יש לו את האופי שלו, ראש השנה הוא נקרא יום הדין, כל עשרת ימי תשובה נקראים עשרה ימי דין. צריך להבין את כל המערכת הזאת, מה היא, זה מערכת שצריך להבין אותה. אבל בכללות, תיקון הכלים נקרא דין, בזמן שאנחנו צריכים להתמודד עם הרצונות הקבלה שלנו, הרצון לקבל הוא מתפרט בעשר ספירות, לכן יש עשרת ימי תשובה, היום הראשון הוא בראש השנה, היום האחרון הוא ביום הכיפורים, זה עשרה ימים שאנחנו צריכים להתמודד עם האגואיסטיות שבנו, ואת זה אנחנו צריכים לעשות בעזרת כל התיקונים הללו שירדו לנו מהעולמות. התיקונים המרכזיים הם תקיעת שופר בראש השנה, הסליחות, והצום העינויים ביום הכיפורים, הם נקראים ימי דין כי בזמן שמתקנים את האישיות של האדם, מתגלה הרשע, הכיעור, האגואיסטיות. אתם יודעים, בזמן
צריכים לתקן סתימה בביוב, אז הסירחון עולה, ולכן העסק נקרא ימי דין, אחר כך יוצאים לימי סוכות. השפיץ של כל הימים האלה זה יום אחד, שמחת תורה. כל המערכת הגדולה הזאת היא באה רק ליום אחד בלבד, שמחת תורה, שאז הוא הזיווג המושלם בין הקדוש ברוך הוא לבין נשמות ישראל. אז כל המערכת הזאת זה תיקונים. אבל אתם מבינים את המערכת הזאת, מה זה, איך היא עובדת בצורה מדהימה, מאוד מדויקת, מאוד מאוד מדויקת. עכשיו זה ברור שאם את השופר לוקח איזה קוף ותוקע בשופר, או שלוקח אדם שמבין את כל העניין והוא חי את זה, והוא מבין שזה הכל אלמנטים של עבודה עצמית, והוא חי את העבודה עצמית גם בכל התודעה שלו, גם הוא מתוקשר גם במוח גם בלב, אז ברור שהפעולה של השופר שהוא עושה בגשמיות היא מאירה אור הרבה יותר גדול, לא רק אצלו אלא בכל כלל ישראל ובכל העולמות. של? זה הסימן של הכוונה. אלול, אני לדודי ודודי לי. זה הסימן. ויש את העניין של אמירת הסליחות, שאמירת הסליחות הזאת באה לחבר אותנו יותר ויותר לבורא. וכל הסליחות הן בעצם חשיפה. מה זה סליחות? חשיפה של השלילי שבנו על מנת להביא אותו לתיקון. אז העניין של תיקון הכלים הוא מתחיל כבר באלול, אבל מתבצע בעשרת ימי תשובה. לכן הם נקראים ימי דין. אז רק ארבעת המילים הללו, אני לדודי ודודי לי, כשאני קם בבוקר, את זה אני צריך לזכור. אני מתבטל לדודי, ואז דודי לי. עכשיו אני צריך לתגבר את זה. אני עושה את זה כל השנה, ואני עושה את זה כל יום, אבל את יודעת, כמו בגשמיות, יש מערכות. למשל, נגמרת שנת הלימודים, תשפ"א, מתחילה תשפ"ב. אז מה פה, שנת לימודים חדשה, והמורה או המורה מגיעים לבית ספר, מה חדש? מה חדש? הוא כבר עשה את זה בתשפ"א, הוא כבר עשה את זה בתשפ"א. יש נשמות חדשות. ילדים חדשים, ילדות חדשות, עבודה חדשה, הכל מתחיל, כל יום אנחנו עושים את העבודה, ואנחנו פשוט אטומים, אנחנו לא רואים את האמת, כי אנחנו יושבים תחת צמצום. הארי הקדוש אומר שתפילת שחרית של היום היא שונה לגמרי מתפילת שחרית של מחר, ואנחנו אטומים ולא רואים את זה, נראה לנו הכל אותו דבר, אבל זה לא נכון. כאן יש לנו דבר מרכזי שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו דרך התורה בראשית השנה, על מנת לקבוע את המתווה שאנחנו רוצים ללכת כל השנה. אנחנו קובעים מה אנחנו רוצים כל השנה. האם אנחנו רוצים להירשם בספרם של צדיקים, או להירשם בספרם של רשעים, זה אנחנו צריכים להחליט. האם השנה הזאת שתבוא עלינו, אנחנו רוצים ללכת בדרך האמונה והאהבה, או הפוך, החלטה שלנו, כן. לא. הוא העולם הזה.
והעולם הזה הוא מתחת עשייה. עכשיו, תביני טוב, העולמות זה לא מקומות שנמצאים, זה מצבי תודעה. ובגדול עולם העשייה זה עולם האמונה. העולם הזה זה עולם שכולו רצון לקבל. כשאני נמצא בתודעה של רצון לקבל ואגואיסטיות, אז זה נבחן שאני נמצא בעולם הזה. אם אני מתחיל לעלות לתודעה של אמונה, אז זה נבחן שאני נכנס לעולם העשייה. אני יושב פה באותו מקום ואני גר באותה כתובת, מבחינת התודעה אני נכנס לעולם העשייה. למה האמונה נקראת עשייה? ישראל אמרו נעשה ונשמע. אז מה זה אומר? עשייה זה אומר שגם אם אני לא מבין, אני עושה את הדבר הנכון. זה נקרא אמונה. אמונה, משמעות של הפעולה, מעשה, אף על פי שאני לא מרגיש ולא מבין מה אני עושה. לכתך אחריי במדבר. לכן האמונה נקראת עשייה. והיצירה היא תשובה מיראה. והבריאה היא תשובה מאהבה. והאצילות היא אהבת השם הנצחית. והתודעה הזאת שנקראת אצילות, היא כבר כאילו אנחנו אצלו. זה כבר דבקות מוחלטת, אנחנו אצלו, לכן זה נקרא אצילות. ואהיה אצלו אמון. זו התודעה הגבוהה, שאנחנו כבר אצלו, בתודעה הזאת אנחנו דבוקים בו, באהבה גמורה, יחד איתנו אנחנו לוקחים את הדומם, את הצומח ואת החי ואת המדבר, הכל באחדות ובאהבה גדולה, עם הכלה של כולם, לוקחים את כולם באהבה גדולה, זה נקרא תודעה של אצילות. בוודאי. אנחנו נולדים במצב תודעתי שנקרא העולם הזה, ואם תסתכלי בעמוד הראשון, בעמוד הראשון שהתחלנו היום, אז בסעיף 5 כתוב מה שנאמר בזוהר הקדוש, יוד היא נקודה שחורה, דלית בלבנוניתה. זה העולם הזה. בכל ספרי הקבלה, גם שאנחנו הוצאנו הרבה ספרים, אז רואים את העולמות, ולמטה למטה יש נקודה שחורה כזאת. זה אנחנו, שאנחנו מצומצמים. נקודה שחורה זה אומר שאנחנו לא מרגישים את האמת בכלל. כן. עוד מבחינתנו, כן. סוג של עולם אדם קדמון, כן. לא שומע אם את יכולה לה. כן. הם מתקיימים, כולם, הם קיימים בו זמנית, ואנחנו צריכים להיכנס לתוכם. זה כמו שמכינים, נגיד, שטח גדול עם המון המון מתקנים. ואז מכניסים לשם גדוד של חיילים, ומתחילים לעבור במתקנים. אז ככה הבורא הכין לנו מערכת עצומה, עם מאוד מדורגת, עם ניסיונות, מסכים, אורות, מסכים, אורות. אתה מסוגל לדחות, לא מסוגל לדחות. אנחנו בעצם
כן, זאת אומרת, יש, זאת אומרת, נגיד, כמו בהולדה הגשמית, האבא והאמא הם מולידים את התינוק. בקטע הזה אין לו שום בחירה. הוא נולד בעולם הזה על ידי ההורים. וההורים מגדלים אותו עד שלב מסוים, משלב מסוים מתחילה הבחירה שלו והעבודה שלו כאינדיבידואל. אותו דבר גם פה. הבורא יצר את כל המערכת העצומה הזאת, אנחנו תולדות של המערכת הזאת, ומשלב מסוים אז אנחנו צריכים להתחיל לעבוד ולפתח את עצמנו ולקנות את המדרגות הללו ששייכות לנו. כל נשמה ונשמה צריכה לעבור את כל המדרגות הללו באופן אינדיבידואלי שמתאים לתכונות ולכישרונות ולנטיות הפרטיות שלה. זאת אומרת, כולם צריכים לעבור את זה, אבל ודאי כולם חווים את זה בצורות שונות לפי הנטיות השונות והתכונות השונות. בגדול, כל התורה שיש לנו היא בעצם מפת דרכים שכל איש ואישה צריכים לעבור במסלולי העולמות. זאת אומרת, כאילו סדר בריאת העולם זה הבריאה שלנו, שאנחנו יוצאים לעולם ואנחנו תוהו ובוהו וצריכים להתחיל לעשות סדר עם עצמנו, ולאט לאט אנחנו מתחילים, צריכים לעבור את המצבים שיש בתורה, כל המצבים. זה פשוט מפת דרכים התורה, מפת הנפש. כן, הוא רוצה לשאול קודם, הלל. תכף הוא מיד, הוא אומר, כן. האור הוא גנוז בתוכך. הכל, הכל. עבודת המסכים היא כל הזמן. ממש, בכל רגע ורגע, ככל שאתה יותר מפותח. סתם, גם סתם, כן. הכל, סתם. זאת אומרת, כל רגע ורגע, פשוט צריך להתחיל לתרגל את זה, ואז אדם נהיה מאוד משופשף בזה. זה, בהתחלה זה נראה כבד, אבל אחר כך אדם עושה את זה בשניות, כי בכל רגע ורגע, אז אדם צריך להבחן מה אני רוצה עכשיו ומה הבורא רוצה. ואז בכל רגע הוא יכול לקיים אני לדודי. זה יכול להיות באלף אלפי וריאציות. זה יכול להיות למשל בתפילה, אם לחשוב על התפילה או לחשוב על דברים אחרים. זה יכול להיות שאתה מסתובב ברחוב, אם נסתכל על הבחורה הזאת או לא להסתכל. אני רוצה להיות נאמן רק לאשתי. זה יכול להיות במיני מרקט, לקנות את הדבר הזה או לא לקנות את הדבר הזה. זה כל רגע. אתה נמצא בבית ספר, להגיד לילד, לא להגיד לילד. כל דבר. הרצון לקבל רוצה את שלו, והבורא אומר את שלו. ומה שהוא אומר, זה הכל קבוע בחוקי העולמות, הרצון לקבל לא מעניין אותו, עולמות, שמו עולמות, הוא רוצה לעשות מה שהוא רוצה וגמרנו. וככל שאתה עושה את העני לדודי, אז הדודי לי, ההוצאות מתגלים. זאת המערכת. כן. אם לא עמדת בזה, כן, יש קונפליקט ולא עמדת בזה, אז גם אז יש לך שוב מבחן, האם זה שנפלת והתרסקת,
האם אתה מייחס את זה לבורא או שאתה חושב שזה מקרה? הרצון לקבל אומר שזה מקרה, האמונה אומרת לא, זה הבורא ריסק אותך. ואז שוב אתה עומד לפני מבחן. אם הבורא עשה לי את זה, למה הוא עשה לי את זה? האם הוא סדיסט או שהוא בעצם רוצה להיטיב לי? איך הוא מיטיב לי עם כזה דבר? אין אדם עומד על דבר הלכה אלא אם כן נכשל בו. אז כל הזמן אנחנו נמצאים בדיאלוג פנימי, כאשר יש שני, מה זה דיאלוג? זה לא מונולוג, זה דיאלוג. אז יש שתי שותפים לדיאלוג הזה, הגוף סוחב לפה, נשמה לפה, כל רגע. ככל שאדם יותר מפותח, אז העסק נהיה יותר דינמי, זה נקרא עבודה עצמית. והרווחים הם עצומים. הוא אומר במאמר אחר, אדם רוצה לפוצץ סלע. אז אם הוא בא פעם בשנה ודופק עליו עם פטיש, או שהוא בא פעם בחודש, או הוא בא פעם בשבוע, או שהוא בא פעם ביום, ככל שהדפיקה יותר דינמית, אז הוא יפרק יותר את הסלע. זה ברור? כן. תשובה. אמרנו כבר כמה פעמים שיש רצון לקבל על מנת לקבל, יש רצון להשפיע על מנת לקבל, ויש רצון להשפיע על מנת להשפיע, יש רצון לקבל על מנת להשפיע. זה המצב כמו שאתה מצייר אותו, זה משפיע על מנת להשפיע. שזה קדושה. זה קדושה. זה לא חייב להיות. עכשיו אני מתגלה במלכותי, אני מבקש ממך, אתה כבר לא צריך לעבוד אותי באמונה שלמה, בתמימות, בחושך, אז מה, אתה רוצה להעלות אותי לדרגה של... מקבל. בגלל שאני רוצה... מקבל על מנת להשפיע. בגלל שאני רוצה, בטר בקשה על ההשפעה שלך? מפני שאני רוצה, אז אתה צריך לקבל עכשיו. אתה התנתקת מהקבלה. אתה מוכן ללכת במדבר. אתה כבר מנותק. בכל אופן, אני רוצה שאתה תקבל. אני רוצה שאתה תפסיק ללכת במדבר. אז זאת המדרגה הסופית. כן, אבל עכשיו פחות משבחים אותך. לא, זה השבח הכי גדול. זה המצב הכי מעולה. המצב הגבוה ביותר, שהאדם מסוגל לקבל הנאה ותענוג, אבל הוא בעצם מנותק מהתאוות שלו, הוא עושה את זה רק בשביל להשפיע. זה המצב העליון ביותר, וזאת תכלית המטרה, תכלית הבריאה כולה. התכלית שלנו זה לא שנשפיע, אלא שנקבל. הוא ברא אותנו להיטיב לנו, שנקבל טוב ועונג, אבל שהקבלה לא תפריד אותנו ממנו. לכן אנחנו צריכים לעבור את המסלולים האלה. זה ברור. אז מה למדנו היום? מה למדנו? למדנו אני לדודי ודודי לי, זה מה שלמדנו היום. וגם למדנו איך עובדת מערכת המצוות, שזה באמת דבר מאוד חשוב. אז נקרא עוד קצת, בואו תראו איך שהוא מוריד לנו עכשיו תמונה של השפעה. באיזה עמוד אני? תף מם היי. אני בעמוד תף מם היי. טור א' למטה.
יש לדעת שכלים דה השפעה נקראים בשם יוד קיי דה שם הוויה. שם הוויה יש יוד קיי ויש וו קיי. יוד קיי זה כלים דה השפעה, וו קיי זה כלים דה קבלה. מה זה יוד קיי? כלים זקים. כלים זקים שרוצים רק להשפיע. זה הפירוש, כל המקבל מקבל בכלי היותר זך, אז הוא זוכה לדודי לי, הוא משפיע לו כל טוב, היינו שזוכה לגילוי פנים. מה זה המושג גילוי פנים? גילוי הזהות של הבורא. זאת אומרת, אני רואה את הפנים שלכם, אז אני מזהה אתכם. אבל אם אני אראה אתכם מאחורה, לא תמיד הזיהוי הוא ודאי. אז כשהאור האלוקי הטוב מתגלה, זה נקרא הפנים של הקדוש ברוך הוא. זיהוי ודאי. אבל כשאני בסבל ואיסורים, זה נקרא אחוריים. קשה לזהות, זה הטוב האמיתיב? קשה לזהות. לכן זה נקרא אחוריים. אולם יש תנאי לזה. בשביל שיהיה דודי לי, יש תנאי. מה התנאי? שיהיו לי כלים זקים שאני ארצה להשפיע. אז עכשיו הוא מוריד לנו כאן ציור של רצון להשפיע. יש המון המון ציורים של רצון להשפיע. יש פה איזה טישו באיזה מקום? טישו, נייר טואלט, לא, לא חשוב. הנה הוא הביא לי, תודה. סליחה שהטרחתי אותך. יש הרבה צורות של רצון להשפיע. והוא נותן לנו כאן צורה. אי אפשר לזכות לבחינת גילוי מטרם שהאדם מקבל את בחינת האחוריים, שהיא בחינת הסתרת פנים, ולומר שאצלו זה ההסתרה חשובה כמו גילוי פנים. היינו שיהיה בבחינת השמחה, כאילו כבר זכה לבחינת גילוי פנים. אז אומר לנו פה כלל ועיקרון. אדם לא יכול להגיע לגילוי פנים, מטרם שהוא עבר מצב של הסתרה, והוא קיבל את ההסתרה בשמחה, כאילו היה לו גילוי פנים. זה צורה של רצון להשפיע. למה? כי אם אני רוצה להשפיע נחת רוח למלך, אז אני צריך לקבל כל מצב שהוא שם אותי בו. אז אני צריך לשמוח גם במצבים החשוכים ביותר, היות שהוא מנסה אותי לראות אם אני נאמן לו או נאמן לעצמי. ולמה הוא מנסה אותי? לא בשבילו. בשבילי הוא רוצה להרים אותי לערך של אהבה אמיתית ונאמנות אמיתית. אז זה נקרא צורה של רצון להשפיע. יש כל מיני צורות של רצון להשפיע. כל מיני צורות. יש לי אוכל, ארוחה, ואני נותן אותה לאחרים, אז זה רצון להשפיע. ויש לי זמן, והזמן שלי יקר ואני נותן אותו לאחרים, זה רצון להשפיע. וכאן הוא נותן צורה כזאת, שאדם נמצא במצב של סבל, והוא אומר שזה אצלו חשוב כמו גילוי פנים, והוא שמח בזה כאילו היו הפנים מגולות. אבל זה אי אפשר להחזיק מעמד שתהיה אצלו ההסתרה כמו גילוי, רק בזמן שאדם עובד בבחינת השפעה. אז האדם יכול לומר, מה חשוב לי, מה אני מרגיש בזמן העבודה?
אז זה משפט מפתח. מה חשוב לי, מה אני מרגיש בזמן העבודה? כי העיקר אצלי שאני רוצה להשפיע על הבורא. ואם הבורא מבין שיהיה לו יותר נחת רוח אם יעבוד בבחינת אחוריים, אני מסכים. אז זה משפט מפתח, נותן לנו כאן צורה של רצון להשפיע. עכשיו זה צריך לבוא קודם כל גם ביחסים האנושיים. למשל בזוגיות, יש מצב של פנים, יש מצב של אחוריים, ואדם צריך לקבל את הבת זוג שלו גם במצב של אחוריים, כאילו זה היה פנים, באותה שמחה. גם אם יש פתאום מריבות, מחלוקות, את צריך לקבל את זה בשמחה ובנאמנות, כאילו שהכל עכשיו בסדר והכל נוצץ. למה? מה חשוב לי מה אני מרגיש? מה חשוב לי מה אני מרגיש? העיקר מה הבורא רוצה. סיפרתי היום במדרשת נשים שהייתה אצלנו בקריית יערים. אז סיפרתי סיפור ממורי ורבי זצ"ל. אני באתי אצלו שהייתי בן 14. ואז היו שם תלמידים שהיו אצל בעל הסולם אצל אבא שלו והבנים. אז זאת הייתה גוורדיה חרדית לגמרי. והאווירה הייתה אווירה חסידית, שמרנית. עכשיו, בעקבות כמה מהלכים, סיבות, הוא החליט שהוא פותח את השערים לבעלי תשובה. עד אז זה היה נעול. הוא החליט שהוא פותח. וכשהוא החליט שהוא פותח, אז הוא פתח את זה עד הסוף. והכל השתנה. הכל השתנה לגמרי. התחילו לזרום אנשים משנקין, תל אביב, רמת גן, גבעתיים, חיפה, כל מיני צורות כאלה ואחרות. ואז הכל השתנה. השיעורים השתנו. הדיבור שלו אפילו השתנה. הוא הלך למורה בגבעתיים ללמוד לדבר עברית. הוא לא ידע, הוא היה פוילישר, מה הוא יודע עברית. היידיש שלו הייתה יידיש פולנית, שזה יידיש של כמו סלעים מרוסקים. ועברית בכלל. הוא הלך ללמוד עברית אצל מורה בגבעתיים בצורה רצינית, והתחיל לתרגל עברית. יום יום אני הייתי אצלו בבית. הכל השתנה, כל האטמוספירה השתנתה לגמרי. גם המוזיקה השתנתה. לפני זה איזה מוזיקה הייתה? היה איזה אקורדיון שהביאו מהשטייטל. ואחד מהתלמידים שבא לסולם היה דופק על איזה סיר. וזה היה המוזיקה. פתאום הגיעה גיטרה חשמלית, סקסופון, נהיה שם ברז, דיסקוטק נהיה שם. והכל השתנה. עכשיו, אצל הגוורדיה הישנה נהייתה התמרמרות גדולה. כאילו, מה קרה? כאילו זרקו אותם בכלל, לא צריכים אותם בכלל. לכו הביתה. החליפו את הכל. נהייתה התמרמרות מאוד גדולה. והתחיל להיות רגשות מאוד קשים כנגדו. זה היה זמן מבחן רציני ביותר. כי אנשים הרגישו מה? אחרי ששנים שפכנו את דמנו כאן, שיעורים היו מתחילים שם ב-2 לפנות בוקר, 1:30 לפנות בוקר, במשך עשרות שנים, פתאום מה?
כאילו אנחנו לא קיימים, כי החליפו את הכל, הכל התחלף. אז נהייתה התמרמרות מאוד מאוד גדולה. זה היה זמן מבחן רציני בשביל כל אחד ואחד. האם הוא מבטל את עצמו לרב או לא? והיו אנשים, ומהרציניים ביותר, שנעלמו, התעדו. לא ראית אותם כבר כמה שנים שהם נעלמו. והיו כאלה שלא הלכו, אבל בכל אופן היו בחריקת שיניים. והיו כאלה. אז זה מבחנים. אני מראה לכם, נותן דוגמה של מבחנים. יש מבחן בזוגיות, יש מבחן בין הורים לילדים, בין תלמיד לרבו, יש הרבה מבחנים. המבחן מתומצת במילים אני לדודי. האם אני מסוגל לבטל את האני שלי כלפי הרצון האלוקי או לא? התשובה היא, אז התשובה היא קודם כל, צריך לשחות בתוך התורה והמצוות, משם כבר באה תשובה וכיוון, ללמוד את זה, צריך ללמוד את זה. וגם, אדם צריך שיהיה לו רב, כמו קאוצ'ר, אדם אובייקטיבי שהוא מחוץ למערכת, ואתה בא ואתה מתייעץ איתו, כך וכך המצב שלי. האפשרויות, יש ימינה, שמאלה, נמצא פרשת דרכים. מה הדרך הנכונה ביותר? לפי דעת התורה. אז פשוט אדם הולך ומתייעץ עם מישהו שהוא מחוץ לפלונטר שלו, הוא יכול לעזור לו. גם הדברים האלה, תראי, המשנה אומרת עשה לך רב וקנה לך חבר. זה עניין נצחי, זה לא עניין זמני. רק מה? יש את העניין של נשמת אדם תלמדנו, כמו שאת אומרת, אבל יש גם את העניין הזה. אם יש דברים שמתפרקים, אז הם מתפרקים. אני לא חייב להחזיק. מה? נכון, כן, נכון, צודקת. לכן צריך למצוא את הדבר שהוא יותר מתאים לאמת, תודה רבה. אני לא חייב להתפרק, אם הרב הזה מתפרק, אני לא חייב להתפרק איתו. נכון? אתה לא יודע, בסדר, אבל בן אדם, אני כל הזמן אני אומר, הספר הבסיסי זה התורה והמצוות, וזה הדבר הבסיסי. עכשיו, אם פתאום איזה רב אחד מתפרק, והוא בעצמו, הוא בעצמו לא הולך עם התורה והמצוות, אז בטח צריך להתנתק ממנו. אולי זה גם קשור לזה שבעצם, כשאנחנו מתפרקים, אנחנו מתפרקים מהרב, אנחנו נכון. הוא נוגע לי בתוך הנשמה, נכון, איך זה מתחבר לנשמת אדם? זה לא עניין, לא, פה לא מדובר על עדר, פה לא מדובר על עדר, פה מדובר על אינדיבידואליות ולא עדר, אבל בכל אופן אדם נמצא הרבה פעמים במבחנים גדולים וצריך להחליט. למשל בשיעור שנתתי אתמול, אז אמרתי, מדברים על ערך של אהבה והאכלה,
אבל מצד שני, הבא להורגך, השכם להורגו. יש גבולות. זה לא שאני צריך אהבה והאכלה ולרסק את עצמי. יש גבולות. הכל צריך לעשות. גם זה, הבא להורגך, השכם להורגו, זה גם ציווי תורתי. אז אהבה והאכלה זה ציווי תורתי, והבא להורגך, השכם להורגו, זה גם ציווי תורתי. אז צריך למצוא בכל מצב את הדרך לקיים את שניהם. והדברים באמת הופכים להיות עדינים ועדינים, ואדם צריך להחליט. אנחנו חיים פה בעולם המעשה, אנחנו נמצאים בכל שלב ושלב מול שתי אפשרויות או יותר, ואנחנו צריכים לסגור. הולכים על זה וגמרנו, והולכים על זה. וזהו. והיום נגמר והשמש שוקעת, ובא יום חדש. עם מבחנים חדשים. טוב, אז למדנו פה גם את זה, זה דבר חשוב מאוד.